לא ידעתי דבר. מה שכן ידעתי הוא שאימא שלי נמצאת בחדר הסגור הזה. ושקורה שם דבר איום ונורא, מבלי שיכולתי לעזור לה. הוא אמר שהם עשו כל מה שהם יכולים. הרופא אמר שהוא מרגיש כמו רוצח. הוא אמר שזה היה הרחם היפה ביותר שהוא ראה מימיו. יפה כל כך. עד כדי כך ששמו אותו במוזיאון. אבא שלי החליט לעזוב באותו היום. הוא השאיר אותי מאחור עם דוד שלי בטענה שיש לו משימה. לא הבנתי את אבא שלי באותם הרגעים. כשהגענו לשם, ראינו את המיצג מוסתר מאחורי וילון שחור. אחרי התצוגה קרא למיצג הדבר היפה ביותר שהגיע למוזיאון מימיו. אז, ברגע הזה, כשנחשף האור, הבנתי למה הרופא בכה. הוא באמת היה הדבר היפה ביותר שראיתי מימיי. הרחם של אמא. זה הדבר היחיד שנשאר לי ממנה. אני מתגעגע לאמא שלי. אני זוכר איך היינו משחקים בכל הבית. הדבר היחיד שאני רוצה כרגע הוא לשוב אליה, בדיוק כמו פעם. הרחם זה מה שנשאר ממנה, ולכן לא היה יום שלא העברתי אצל הרחם.
הבחורות שפגשתי בחיי היו מתאכזבות כשהייתי מציף להן לתוך הרחם. את הנחמה מצאתי במוזיאון, יחד עם אמא שלי. אני לא מבין מה קורה. איך הוא לא שם? למה שהוא לא יהיה שם? מישהו גנב אותו, והוא עומד להצטער על זה, כי הרחם שייך לי. ואני הולך למצוא אותו ולשוב אל אמא שלי. ברוכים הבאים לתצוגת המיצג החדשה שלנו. מדובר ביצירה יוצאת דופן אשר נוצרה מתוך האורגניזם החי. אני מתכבד וגאה להציג בפניכם את מיצג הרחם. איזה גדול משעמם! למה באנו לפה בכלל? ילד השובב שלי, אני מחכה לך. בוא איפה הוא? אבא? מה זה? למה לקחת אותו? אתה יודע בדיוק למה. זה הזמן להשלים את המשימה שדיברנו עליה. געגעתי אליך. המשימה הושלמה, חזרתי לאמא, חזרתי אל הרחם.